עוד יותר, יוצרי התוכן של ישראל. ברוכות הבאות לאימא כמוך. אני קרן איתן, ובפודקאסט הזה נגלה שאימהות אמיתיות הן לא מושלמות, ואימהות מושלמות הן ממש לא אמיתיות. שלום וברוכות הבאות לעוד פרק של אימא כמוך, הפודקאסט שבו אנחנו מנרמלות אימהות ונותנות כלים, נותנות עצות, נותנות תחושה של שבט לכל האימהות שמאזינות לפודקאסט. והיום יש לי אורחת. מלא, זה אורחת. דבר ראשון, עבדתי מאוד קשה כדי להביא אותה, מאוד קשה. זה היה פינג פונג מהגיהנום. מהגיהנום. אני לא יודעת, שתי נשים מאוד מאוד עסוקות פה, וגם כמה שנים שאני עוקבת אחרייך ומעריכה את העבודה שלך, והנה את פה, תגידו שלום לנועה רוזין. היי, שלום, אז כיף להתארח כאן, תודה רבה שזמנת אותי. בסוף הצליח לנו. בסוף הצליח לנו, אני מלאת גאווה גם על הנחישות וגם על זה שבאת. איזה כיף, תודה. אני אציג את נועה לשלושה אנשים שמקשיבים לנו שלא מכירים, אז נועה היא יוצרת תוכן ומגישת טלוויזיה, ככה בעצם, אני הכרתי אותך עוד לפני כן, עוד לפני תוכנית הבוקר, אבל התארחתי אצלך כמה פעמים, בפותחים יום כשעוד היית שם, ויש לה גם היום עסק עצמאי בתחום פיתוח התוכן והפקות סושיאל, אחת מסטורי טלריות הכי טובות שיש ברשת. איזה כיף. נדבר על זה היום קצת. איזה כיף, וגם תודה. וגם אימא לשלושה. נכון, נכון, זה טייטל חדש, יחסית 4 חודשים. נכון. כן, טייטל חדש. טייטל חדש, נכנסת למשפחת ההורים בוגרי פגיעה. בוגרי פגיעה, אימא של בנים. נכון. זאת אומרת, איזה טייטל שאת לא רוצה, אני מקבלת אותו באהבה, באהבה. את מרגישה שהאימהות היא חלק ממה שמגדיר אותך היום? אני חושבת שאי אפשר שלא. כי זה לא משהו שאת שמה בפרונט. אני לא שמה בפרונט של הסושיאל מדיה, מתוך בחירה מאוד מושכלת, נדבר עליה בהמשך, אבל את יודעת, ברגע שאת הופכת להיות אימא, גם אם את נורא נאבקת שזה לא יגדיר אותך, בסוף זה בראש. בסוף זה בראש הפירמידה, וכל החלטה שאת מקבלת תמיד תהיה דרך המשקפיים של אני אימא. גם אם את רוצה לצאת בערב עם בעלך ולהיות נטו לבד, לצאת למסיבה, גם למדבר, את תמיד תצטרכי הרי בסופו של דבר. יש לך אחריות. מה זה אחריות? את גם צריכה, את יודעת, לנהל את כל הלוז ולוודא שאת יכולה להיות את עצמך, ללא הטייטל, דרך איך הטייטל. אז זהו, אבל זה לא מה ששאלתי, כי את דיברת עכשיו על המנהלות ועל קבלת ההחלטות. אז זה על ההגדרה. אז ההגדרה העצמית שלי היום, האם אני יזמית, דולה, יוצרת תוכן, מדריכת הכנה ללידה, אימא, או האם אני אימא, אני חושבת שנגיד אני לא מרגישה שאימא הוא מה שמגדיר אותי. אז זאת אומרת, אני אנסה לנסח את זה אחרת, תגידי לי אם לזה התכוונת. כשאת נכנסת לחדר נועה, איך את מגדירה את עצמך? את קודם כל אומרת אני אימא של, או שאת קודם כל מתארת את מה במה שאת עוסקת? שאלה טובה. זה, אני מאוד מבינה את זה, וגם את יודעת, אני לפעמים מסתכלת באינסטגרם של הרבה מאוד נשים בביו שלהם, אני אימא לנשואה ל, זה מה שמגדיר אותם. אז התשובה היא לא, זה לא מה שמגדיר אותי. זאת אומרת, אני נכנסת לחדר, וזה הדבר האחרון שאני אגיד. את יודעת שזה מצחיק, כי אני מנהלת קהילת שבט אימהות, כל התוכן שלי הוא סביב הורות, ובביו שלי באינסטגרם לא כתוב שמות הילדים שלי. איך את מסבירה את זה? שאני לא חושבת שזה מה שמגדיר אותי. מה מגדיר אותך? העשייה שלי, ההשפעה שלי בעולם, המקומות שבהם אני נוגעת בחיים של אנשים אחרים, אני מרגישה שזה יותר מה שמגדיר אותי. כשאת נכנסת לחדר, את אומרת, שלום, אני קרן איתן, אני... אני אומרת, זה במשפט אחד. מה את אומרת? אני דולה, יזמית, יוצרת תוכן, ואימא של הרבה לירדן וינאי. הבנתי. כן. יפה. נגיד, אני לא אומרת אשתו של אסף. זה נגיד, בכלל לא. בכלל לא. אחרי זה שהוא לא נמצא חצי מהחודש, אז למה איך זה יכול להגדיר אותי? בבקשה. אם כבר אימא שמתפקדת לבד. כן, כן, אני מאוד מבינה את זה, אני מאוד מבינה את זה. אבל תשמעי, יש נשים שמבחינתן דווקא להגדיר את עצמן, כשקודם כל הן אימא של ונשואות לאיזה כוח ענק. נכון. לכל אישה יש סיפור שאנחנו לא באמת מכירות, ואולי בדרך ההצגה שלה, יש המון מהכוח שלה, מבינה? אני יכולה להגיד לך על עצמי, שכשאני מתארת את מה שאני עושה, יש המון גאווה בזה, ועברתי דרך מאוד ארוכה, שום דבר פה לא היה אינסטנט, אז אני שמה את הטייטלים שלי בגאווה ראשונים. זו הבחירה האישית שלי. אני מזדהה עם זאת, ועם זה אני אומרת, שאני לא חושבת שהטייטלים, ואני אומרת את זה בלב שלהם, הטייטלים שלי היום, הם תוצאה של ההורות שלי. כן, לפני 10 שנים התהפך התקליט כזה, שהבנות שלי נולדו, ופגיעה, ודרמה, ולהבין את הכוחות שלי, ופתאום ממישהי שחשבה שתהיה שכירה כל החיים, יצאתי חצי שנה אחרי שהבן השלישי שלי נולד, יצאתי לחיים אחרים לגמרי ממה שחשבתי. כן, עברת דרך תעלת הלידה של עצמך בעצם. נכון, היית צריכה את התעלה הזאת כדי לצאת לעולם. נראה לי, את זה אני אכניס לביו. עברתי בתעלת הלידה, והיום, היום אני, בדיוק, כן, תשמעי, בואי, אני חושבת שמעבר לעובדה שלידה זה אירוע מסכן חיים, אמא שלי תמיד הייתה אומרת, ואמא שלי כתבה את המדריך הישראלי להיריון ולידה, זה עם הגלגל. אז מה שנקרא, אני באה מבית שיודע מה זה.
זה גם אירוע שהוא משנה חיים, בסופו של דבר. לא משנה לאן את בוחרת לקחת את החיים שלך, והנה הדוגמה חיה לקח. חד משמעית. ממש. את חושבת שצורכות תוכן ברשת, אני, את יודעת מה, אני אגיד לך ככה מהזווית שלי, אני אוהבת מאוד את התוכן שלך, ואת לא שמה את האימהות שלך בפרונט. נכון. מבחירה, וכשאני נגיד רוצה לקחת עצות שקשורות לאימהות, או לצרכנות שקשורה לתחום התינוקות, אני חושבת שיהיה לי יותר קשה לקבל אותם ממך, נגיד. אני לא יודעת, זה לא תחום הפרנסה שלך, אבל מי שכאילו לא שמה את ההורות שלה בפרונט, לא בטוח שאני ארצה לצרוך ממנה תוכן שקשור להורות. אוקיי, א', סבבה. זה לא מה שאני שמה על השולחן, אז זה ממש אל תבוא אליי, אם זה בסדר. אבל אני אגיד לך יותר מזה, אני חושבת שאם את רוצה לצרוך תוכן של הורות, אל תעשי את זה באינסטגרם ואל תקשיבי לפודקאסטים על הורות. זה מה שאני חושבת, בכוונה. אז איפה אני אצרוך את התוכן הזה? אני חושבת, אני אומרת את זה שנייה ככותרת כללית, ובואי שנייה נצלול פנימה. אוקיי. אני חושבת שיש משהו מאוד מאוד מטשטש מציאות באינסטגרם, ואת יודעת מה, אולי פודקאסט זה משהו הרבה יותר נגיש. עמוק. כי יש לך את הלברג' הזה של שנייה לפתוח מרועיין, ולהסתכל לו בעיניים, ולתת לו את האופציה לספר לך את הסיפור. אבל בסופו של דבר, יש משהו מאוד מטשטש באינסטגרם, כי את מקבלת אריזה שהיא כבר סגורה 360 מעלות, בלי לראות את הלפני ובלי לראות את האחרי. זה בדיוק כמו נגיד הצלחה של כוכב רשת שלא עקבת אחריו מההתחלה. את רואה רק כמה הוא מצליח ואיך הוא הולך להשקות ואיך הוא יפה ואיך הוא נהדר. אגב, זה סיפור מקביל, אבל זה בגלל, זו הסיבה שבגללה טיק טוק הצליח מאוד. בעיקר בארצות הברית ואחר כך אצלנו, כי המושלמות היא לא חלק מהמשחק. אבל את חושבת שהאינסטגרם היום זה האינסטגרם של לפני 5 שנים? זה לא האינסטגרם של לפני 5 שנים. אני כן מרגישה שיש שם היום את הדבר הזה. לא כל יוצרי התוכן הם יוצרי תוכן מהודקים שמעלים סיפור של, אני ודומתי לגמרי פותחות את המצלמה ברגעים הקשים ומספרות את כל הסיפור. בסדר גמור. זה לא אומר שדרך אגב צרכנית התוכן תזכה לראות את כל הרגעים האלה. אני חייבת להגיד לך שאני באופן אישי מעדיפה לצרוך תוכן על אימהות בחיים האמיתיים בעל פה, בהרמת טלפון לחברות שאני סומכת עליהן. כי יש משהו באינסטגרם שא', אני מרגישה שכבר יותר מדי יוצרות תוכן, או בכלל, נשים שמשתמשות בפלטפורמה הזאת הבינו שכדי לייצר קהילה ולקבל אהדה, צריכה להראות כמה קשה לך. וזה כבר קצת אובר, ויש איזשהו רגע של, וואו, החיים שלי כבר כל כך מלאים בבעיות, ורבועים בדברים שקשורים למשפחה שלי, למה אני צריכה שנייה לעשות את העול שלך? תניחי לי, את רוצה שאני אתחבר אלייך, לא, את ספציפי, כן? לא, ברור. את רוצה שאני אתחבר וזה, דברי רגיל, סבבה. אבל אם אני רואה את העול שלך, נועה, זה יכול לגרום לי להרגיש טוב עם עצמי. אני, כי אני אוקיי. פתאום אני מבינה שאני לא לבד בתוך הקושי הזה, אם הקושי הזה פוגש גם אותי בחיים שלי. תראי, אני חייבת שנייה, אני אחבר אותך שנייה לסיפור אישי שקרה לי, גם היה לי את הסיפור כאילו גם של הקיסרי השלישי, שהוביל בסופו של דבר להשפוז בפגיעה, וכן היה לי את העניין של ההנקה, של הדיסמורפיה של הנקה, אני רוצה לשים את זה שנייה בצד, אבל כן אני יכולה להגיד לך שברגע שאני הבאתי את הקושי, אז כמובן היו הרבה מאוד תגובות. אני מודה שברמה האישית שלי, של נועה רוזין, זה לא הסיפור שלי. ולמה? אני בוחרת להסתכל על האינסטגרם באופן אחר, ואני מרכיבה משקפיים אחרים כשאני יוצרת את התוכן. אני מסתכלת על מה שאני עושה כאן, בתור תוצר ישיר של כל העבודה הקשה שלי בתקשורת בשנים האחרונות, ואני מנסה לייצר מגזין שכל כולו שימת לב לדברים היפים של החיים. הדברים המעניינים, הטעימים, הנחמדים, זה שעושים לנו טוב. הורות זה נחמד וזה יפה, זה לא חלק מהמגזין שלי. נכון. זה בדיוק כמו שאת פותחת, נגיד, מגזין, צופה בטלוויזיה בערוץ החיים הטובים, סתם דוגמה, אז את צופה בתוכן מסוים, ואת לא עכשיו מקבלת עכשיו תוכן על חיתולים ועל מוצצים. לא, אני לא מדברת על תוכן של נועה. לא, לא, אוקיי. אני רק אסביר על עצמי, ואז דרך זה. ומבחינתי, הדרך הזאת של מה שנקרא peace of life, שאת כאילו מקבלת הצצה לתוך חיים של בן אדם, זו לא מנת חלקי, זה לא מה שאני רוצה להעביר לעולם. ולכן, אני שומרת מאוד על הפרטיות של הילדים שלי, ועל הפרטיות של הזוגיות שלי, כמובן שאריאל ואני נחשפים, אבל בואי, אני לא מייצרת מזה את תוכן, אני מעדיפה להעביר לעולם, להעביר החוצה, דברים שהם בעלי ערך, שהם עושים טוב, שהם מלמדים משהו חדש, שהם גורמים לאנשים מהצד השני להרגיש טוב. האם בזה שאני עכשיו מספרת שלא ישנתי כל הלילה, או הבן שלי עכשיו התעורר 3 פעמים, let me tell you something, כל אמא חוותה את זה, וכל אמא תחווה את זה, ואני לא מעבירה שום דבר חדש, או עושה טוב, או מעבירה ערך. יש מספיק יוצרות תוכן ברשת, שמספרות על הקרביים שלהם, ועל הקישקה שלהם, ומראות את הפליטות, ואת זה, וזה אחלה, זה נהדר, זה מקסים, זה לא הסיפור שלי. ומתוך כך, זה גם לא תוכן שאני אוהבת לצרוך באופן אישי. אני לא מחפשת עצות של אימהות ברשת. אני מנסה להיות גם
צרכנית תוכן חכמה, וזה אומר לשים לב היטב ממי אני צורכת את התוכן שלי, כמה אני צורכת את התוכן, ולהבין מה עומד מאחורי, האם יש אינטרס כלכלי או אין אינטרס כלכלי. להפעלת שיקול דעת. חד משמעית, את מבינה? עכשיו, אני את ה... לא יודעת מה, מה שזאתי מוכרת, שוב, אני, אין לי הרבה כאלה בפיד שלי, כי אני באופן אישי לא אוהבת את התוכן הזה. כשאני צריכה עכשיו לסבן את הבן שלי, כי יש לו פריחה באור, אני אתקשר לחברה שלי, שתמליץ לי על מה היא חושבת שהכי טוב, כי היא בוגרת שנתיים קדימה באימהות שלה ממני. ואם היא לא מעודכנת בדברים שיכולים לעזור? אני אמצא את מי שמעודכנת, זה באופן אישי, אבל שוב, זה החוויה האישית שלי. אני חושבת שגם כל אחת צריכה, גם אם יש לה יוצרות תוכן, שהיא אוהבת ומכבדת אותן ואת העבודה שלהן, וסומכת על היוצרת תוכן שלהן והיא אמינה בעיניה, תמיד לבדוק קודם כל לבד. לא, וזה בכל תחום, זה לא רק בהורות, זה בביוטי, זה בנסיעות לחול, זה במלונות, זה באוכל, בדיוק, זה 360 מעלות. תמיד להפעיל שיקול דעת צרכני וכמובן אישי ובוגר שכלית, ולבדוק דרך איזה משקפיים עכשיו אני מקבלת את התוכן הזה. מעבר למה מנסים למכור לי, אם זה טוב לי, סתם, מוצר אור שעכשיו משפיענית מוכרת לי, עדיף לי תמיד להתייעץ עם קוסמטיקאית, שהיא, זה המקצוע שלה, ולשאול אותה. אבל גם לקוסמטיקאית יש אינטרסים, יש חברות מסוימת שהיא עובדת איתם. לא משנה, אבל אם אני רוצה לקנות פה איזשהו מוצר, אני יצא לי כמה פעמים, יש לי אותה קוסמטיקאית שאני הולכת מכיתה זין, שתביני, אותה אחת, הייתי עושה עבודה טובה, אני חייבת להגיד. עושה עבודה מעולה, מעולה, מכירה את האור שלי בעל פה. ותמיד, גם כשנדלקתי על מוצר, אני למשל סתם, היה איזשהו טרנד מטורף על כל המוצרי טיפוח הקוריאני. והייתי בסאול וקניתי את הקרם הגנה שכולם מדברות עליו. מרחתי אותו על הפנים, תוך שנייה נשרפו לי הפנים. היה לי אדמומיות ושריפה שאין לתאר. אוי. אבל הלכתי עם החייפ. כמובן שנתתי את זה לאיזה יוצרת תוכן שמאוד אוהבת את זה, והתלהבה בטירוף, ועליה זה עבד מדהים. אני יודעת שהנה, זו דוגמה חיה, את מבינה? שזה לא עובד, ובואי, הייתה... אז ההפעלה, רגע, שנייה. ההפעלת שיקול דעת, בואי נפריד שני דברים. דבר ראשון, התוכן של נועה רוזין, המגזין של נועה רוזין, זה הבחירה שלך מה להעלות. בסדר? שמה את זה רגע בצד. בואי נסתכל שנייה על העוקבות, על המאזינות שלנו, שצורכות גם את התוכן של נועה, גם את התוכן שלי, וגם את התוכן של הבלוגרית אופנה, שהיא גם אימא, ואצלה תמיד הכל נראה נורא נורא ורוד. כן. אז ברור לי שיש כאן ספקטרום מאוד מאוד רחב, אוקיי, של תכנים, נכון. שאנחנו כולנו צריכות להפעיל שיקול דעת, שזה אולי לא ברור לכולם. אני כן מרגישה שאת מרימה טלפון היום לחברה שלך, ואולי יש לך את השלוש-ארבע חברות שיש להם את הניסיון שלהם. אני מרגישה שמאז שיש, זה התחיל מקבוצות פייסבוק והיום זה אינסטגרם, נכון. אני נחשפת כאימא, ואני אימא עוד מלפני הסושיאל, להרבה מאוד דברים שלא הייתי נחשפת אליהם במעגל הקרוב שלי, מה עוד שהיום אני חושבת שההורות, עם כל ה, מה שקורה מבחינה דיגיטלית, היא הרבה יותר בודדה, היא הרבה יותר פחות שבטית, זה לא רק טיפים של הורות, את יודעת, הטיפ הזה, את מכירה איך מורידים רוטב מקופסה? כן, עם הנייר סופג בפנים. למדתי את זה מהרשת, זה life changing. אבל את מבינה שבהקשר של האימהות שלך, את יודעת, הפורפו בדיוק בהבדל הזה של השבטיות. את מדברת על הרשת, כרגע יצרת את זה דרך, את המשפט הזה דרך משקפיים מאוד חיוביים. נכון? שזה מהחוויה שלי. מהחוויה שלך, אבל תחשבי על נשים שלא חוו את האימהות שלהם לפני הרשת. וש... מבחינתן כל מה שהן יודעות זה אך ורק משם. נכון. ים המידע הוא כל הצפה. כך מבלבל, הוא כל כך מבהיל גם ברגעים מסוימים, שאת אומרת, רגע, מסכימה. אני גם צריכה את החיתולים האלה, ואני גם צריכה את הבקבוק הזה, ואני גם צריכה את הרעשן הזה, כי זה מה שנכון לעכשיו, ואז את אומרת, רגע, אבל זה לא עובד, אבל אצלה זה עבד, אבל אצלי זה לא עבד, כשאין לך בעצם סמכות אחת לבדוק איתה באמת, כי את יודעת, מה שעובד לאחת לא עובד לאחרת, ולפעמים אובר המידע הזה, אגב, בשוב, בכל נושא שהוא, אנחנו מדברות ספציפית על אימהות, הוא לא בריא. הוא לא בריא כי הוא פשוט יוצר אצלנו, מעבר לתחושת פומו, הוא גם יוצר אצלנו את התחושה של אנחנו לא טובות מספיק. כי אם אצלה הכל נראה מצוין והכל אצלה עובד, ואצלי זה לא, מה זה אומר עליי? יותר מזה, יש את המדריכות התפתחות, בדיוק דיברנו על זה שהיית עכשיו אצל המדריכת התפתחות שאת מאוד מאוד אוהבת, שנגיד מדברות כל הזמן על זמן בטן, ואז אני רואה בקבוצות וואטסאפ שלי, שאימהות מרגישות אשמות, שהן לא מייצרות מספיק זמן בטן לילד שלהם. אז יש כאן חיובי ושלילי. מצד אחד, הן יודעות שצריך, שצריך זמן לייצר בטן. זמן בטן. זה נהדר. שלא ידעתי את זה כשאני הייתי עם הצעירה. אוקיי. ואם לילדות שלי לא היה נוח על הבטן, פשוט הפכתי אותם על הגב. ומצד שני, מרגישות אשמות שהן לא מבלות כל רגע של עירות של הילד שלהם בזמן בטן. אני חושבת שהאובר מידע הזה,
הוא בעיקר יוצר רגשות אשם, והוא לא גורם לי להרגיש אימא טובה יותר. כי מה קורה? בגלל שפע המידע, איך אמרת? אני עוקבת אחרי קרן אינטן, אחרי נועה רוזין, אחרי בלוגרית של האופנה שהיא גם אימא לשלושה. ואני לא יודעת באמת באמת שלי, בגלל שאני נורא אוהבת את שלושתן, והם שלושתן מייצגות אימהות שונה לחלוטין, אני לא יודעת מה נכון, אז אני מנסה הכל. ואת לא יכולה לאכול את העוגה ולהשאיר אותה שלמה, נכון. כי זה יוצר תחושת תסכול אדירה. אתן לך דוגמה, אני חזרתי עכשיו מחודש בתאילנד, והיינו בקופנגן, ואחת מהבלוגריות שאני מאוד אוהבת לעקוב אחריהן, בלוגרית אוכל, נסעה לקופנגן, אבל אני פספסתי, נגיד, את רצף הסטוריז הראשון שלה. ואני נתקלתי ברצף סטוריז שעם שני ילדים, תינוקת, ניובורן ועוד ילדה, ורוב הזמן אני רואה את הסטוריז שלה, שהיא מבלה לבד, היא הולכת לבתי קפה, היא יושבת לבד על החוף, היא נהנית, בעלה מטייל... באיזה תאילנדי ובאיזה תאילנדני. תקשיבי, אני הגעתי לכזאת רמה עכשיו, שתביני, זה בדרך כלל לא מאפיין אותי, כי אני עוקבת אחרי רק בענייני אוכל, ופתאום היא חשפה את העובדה שהיא עם שתי הבנות בחול. והגעתי לכזאת רמת תסכול, שאני הייתי בדיוק בשבוע הראשון בהם, עם שלושה ילדים, עוד לא מבינה איך, לא מבינה את הקצב. איך מבינה, איך מתפעלים את האירוע. לא מבינה איך מתפעלים, בסופו של דבר הבנתי, כן? אבל נתקפתי מזה המון זמן, בגל קנאה לא אמיתי, שאיך זה, עכשיו פגשתי אותה, היא אמרת לי, תגידי, את לא ראית את הרצף סטוריז הראשון? שהיה קשה בטירוף, וחשפתי כמה קשה, עד שהבנתי שאת הגדולה, אני שמה בגן פה, באי, ולשנייה אני שמה נני? זאת אומרת, את מבינה, זה היה פה חוסר הבנה בסיפור, אבל איך בקלות נכנסתי להתקף קנאה? קנאה זה רגש. נוראי. לא, פשוט אני מרגישה שבאינסטגרם, זה המקום היחידי שהרגש הזה תוקף אותי, היחידי. בדיוק, ולכן אני משתדלת כמה שפחות, אני לא צורכת תוכן של הורות באינסטגרם, אני אומרת לך, זה משבש אותי על דעתי, כי יש לי אינסטינקטים, רגע, כי יש לי אינסטינקטים, אני רוצה להגיד היום, אחרי שלושה ילדים, שיש לי אינסטינקטים אימאים טובים, וזה כל הזמן סתם את האינסטינקטים שלי, בסימן שאלה. עכשיו, או שזה אומר, והנה, עשיתי את זה, אין בעיה. או שאני כזה רגע, אבל הייתי צריכה להכין אוכן בריא, אבל אני בכלל, הוא כבר צריך להיות גמול, הוא עוד מעט בן שלוש, הוא לא גמול, אני לא בסדר, הייתי צריכה לעשות את זה. עכשיו, אני לא רוצה לעמוד בזה, זה בדיוק כמו שבחרתי לעשות ניקיון לפיד שלי, ולעקוב אחרי אנשים שלא עושים לי טוב ברמה אישית, מרמה של איך שהיא נראית לעומת איך שאני נראית, שבהתחלה זה הפריע לי היום, כבר לא, את יודעת, העולם הזה של הבודי פוזיטיב, אותו עיקפתי את עצמי בפיד, עשה לי תוכן מדהים. הנה, בבקשה, נתת עכשיו דוגמה לכמה התוכן באינסטגרם גרם לך ברמה אישית להרגיש טוב. בחרתי אותו באופן ידני. אז בואי נשים את זה, אז בואי נשים את זה בפרונט, כי אני חושבת ששוב, כמו שאמרנו, יש כאן איזשהו איזון שצריך ליצור. בוודאי. אז הכלים, אם אני רוצה שהמאזינות שלנו נצאים כלים, כלי אחד, וזה כלי שאני מדברת עליו הרבה מאוד, זה לסנן. כלי המיוט או unfollow, מיוט זה כשלא נעים לך לעשות מישהו, unfollow, אם אני רואה מישהי בפיד שלי, והיא מכווצת אותי, ודרך אגב זה יכול להיות קיבוץ של קנאה, וזה יכול להיות קיבוץ של לא נעים לי התוכן הזה, או... לא, לא, אנשים כאילו מתעצלים, תעשו unfollow, תוותרו על כל התכנים המציצניים כן. שלכם. דבר שני, זה למצוא, כמו שאת אמרת, מעבר לכל מה שאני רואה ברשת, את הבן אדם שאני יכולה לשאול אותו ולהתייעץ איתו, אני רואה את זה עם הזוגות שאני מלווה. אני כדולה מלווה זוגות משבוע 10, ובוא נגיד שעולם ההיריון, הוא עולם שמלא בהמלצות, ואת חייבת את זה, ואת חייבת את זה, ואת חייבת את זה. ואני אמרתי להם, ברגע שאני סוגרת איתם, ממש אחרי, סביב השקיפות האירופית, אני אומרת להם, כל דבר, לפני שאתם קונים, אתם שואלים אותי. ברור. דבר ראשון, כי יש לי הנחות בכל מיני מקומות, אז למה שתקנו ביותר? ודבר שני, אני אתן לכם מהניסיון שלי, מה אני חושבת, והם לגמרי סומכים עליי, אני כאילו ה-one-stop-shop שלהם, להתייעצות בענייני הורות, וגם אחרי הלידה. אז תמצאו לכם את הבן אדם הזה, שאתם יכולים לסנן איתו, את המידע שאתם צורכים ברשת. אחד הדברים שאימא שלי אמרה לי, כשנכנסתי להיריון הראשון, היא אמרה, תבחרי שלושה אנשים, שאת שואלת אותם את השאלות. גינקולוג שלך, אמא שלך, אם את רוצה, וחברה טובה שכבר הייתה בהיריון. ויש משהו בעובדה שאין לך את השפע מידע, אני לא יודעת איך זה אצלך בבית, אבל כשהבן שלי רואה טלוויזיה, הוא רואה טלוויזיה עם השלט ביד ולא מפסיק לזפזפ. עכשיו אני אומרת לעצמי, אלוהים ישמור איך הוא מצליח, הוא גם לא עוצר, את מבינה? הם רואים אחרת מאיתנו. לנו מה היה? היה כבלים. היינו צריכים להגיד תודה. ערוצי זהב. כן, היית צריכה להגיד תודה אם יש משהו או בחינוכית או בערוץ 6, ואת נשארת שם, ואת מצליחה לייצר ריכוז של 20 דקות, חצי שעה, 45, שם אין. וזה בדיוק אותו דבר אצלנו בגלילה האינסופית. את כל הזמן חוטפת מימין ומשמאל. עכשיו, זה בסדר גמור שכולם צריכים להתפרנס, גם אני מתפרנסת מהאינסטגרם, ואני מוכרת דברים, הכל בסדר. אבל צריך תמיד להפעיל את הסינון, ולהיות צרכניות חכמות של כל תוכן שאנחנו רואות, כי רק ככה, ברגע שאנחנו נסגור את האפליקציה, אנחנו נשן יותר טוב, אנחנו נרדם טוב יותר בלילה, ואנחנו נקום טוב יותר בבוקר. מבינה? כי את יודעת שהסנטר שלך הוא חזק, לא משנה מה. וכן, והסנטר שלך הוא לא נמצא בתוך הטלפון. בוודאי, עכשיו את יודעת, גם אם יש לך יוצרת תוכן שאת אף עליה ברמות, את ואי, זה אחד, כל מה שהמליץ לך תמיד טוב, מעולה,
stick with one. תישארי איתה, כי הריבוי מבלבל והוא לא, באמת אני אומרת לך, שם בסימן שאלת את כל האינסטינקטים הכי בריאים שלנו כאימהות. נכון. וזה בעיניי משהו שהוא מאוד מאוד קשה לעיכול, ואת יודעת ליום יום, כי את כל הזמן מרגישה בחוסר. איזה נורא זה להסתובב בעולם עם תחושה של אני לא אימא טובה מספיק. אין לי את זה ואין לי את זה ואני לא מצליחה לעשות את זה ואני לא מצליחה לעשות את זה. ברור, כי ברור שזה, כי כולם בסופו של דבר עורכות מימין ומשמאל את הסרטון שלהם, ומגישות לך תוצר שהוא שלם. בואי, אני עכשיו ברגע שנכנסת לאולפן, התכתבתי בדיוק עם בעלי, ויו, שכחתי, אמרתי לו, תקשיב, עשיתי איזשהו פלונטר בלוז, אני צריכה את עזרתך. כי רואים את זה בסופו של דבר בתוצאה הסופית? לא. נכון. מעבר לזה, גם כשכן מראים את זה, שמראים את הדרך, כמו מה שאמרת עכשיו על הבלוגרית, אז גם אני יכולה להראות, אני נגיד היום בתקופה, שאני בהרבה יותר הודעה על ההורות שלי. אוקיי? כשהילדים שלי היו ניובורנים, אז היה לי יותר קשה, ויותר שיתפתי את הקשיים. היום אני יותר במקום של, וואלה, קשה, קשה, אבל פעם חלמתי על מה שיש לי היום, וזה מה שאני מביאה היום לרשת. מי שלא עקבה אחרי בתחילת הדרך, חושבת שהכל קל לך. שהכל קל לי, שקל לי שבעלי לא נמצא חצי חודש, שקל לי לגדל תאומות, ו... אז את יודעת מה? אני מאוד משתדלת באופן יזום אפילו להביא את הקשיים האלה, זה לא אומר שכולם נחשפות, את לא נחשפת לשבוע הראשון של הבלוגרית הזאת בתאילנד, נכון? לא כולם רואות 100% מהתוכן שלי, אבל אני מרגישה שאני באופן יזום, גם כשאני מראה שטוב, צריכה להראות את הרגעים שקשה. אבל מה זה צריכה? את רוצה שנייה שאני אתעכב על זה? כן. מה זה צריכה? למה את מרגישה שאת צריכה לעשות משהו? תראי, אני לא מאלה שמצליחות לפתוח מצלמה בכל רגע נתון. בסדר? אני מנסה, כי אני בניגוד אלייך לא מעלה דברים בדיעבד, אני ממש מעלה אותם ברגע האמת, ויש כמה בלוגריות כאלה שאני עוקבת אחריהם, שאני רואה שהם, וואלה, המצלמה שם כאילו דולקת כל הזמן, אני אומרת מה, יש שם רינג בכל מקום בבית כזה? ומה זה גורם לך להרגיש? זה מרגיש, כי יוצרת תוכן כישלון. או, זה בדיוק ההשוואה הזאת. נכון, אבל אני מרגישה שהעוקבות שלי, שיש להם ניובורנים, צריכות לראות שלא תמיד קל לי, כדי להרגיש טוב עם עצמם. זה בתחושה שלי, כמו שאני צריכה לראות אצל יוצרת תוכן כמוני, את הרגעים שבהם היא מרגישה שאין הרעיונות, שאין מספיק שיתופי פעולה, שהיא לא מתפרנסת כמו שהיא הייתה רוצה, זאת אומרת, אותם דברים שאני חווה, כי כשאני רואה אותם עוד עוקבים ועוד עוקבים ועוד קמפיינים וזה, אז אני מתחילה להרגיש קצת רע עם עצמי, מבינה? כן. כאילו להוריד שנייה down to earth את כל התהליך הזה. ואני מרגישה שאני עושה שירות לאימהות שעוקבות אחריי כשאני מראה להם את 360 הזה, לפחות משתדלת. את מקבלת פידבקים כאלה? לא רק שאני מקבלת פידבקים כאלה, אני נתרמת מהם. זאת אומרת, אני גם מקבלת פידבקים מזה שנשים מודות לי על זה שאני מעלה את כל הדברים, ודרך אגב, היום בניגוד לפעם, בגלל שאני מעלה גם את הצד השני של קשה לי, אבל זה מה שחלמתי עליו, אז זה עוד יותר אפילו מחזק. וגם אני, כשלי קשה, ואני משתפת את זה, ואנשים מזדהים, אז אני נתרמת מהשבטיות הזאת. גם אני מרגישה יותר טוב. מבינה? אני מרגישה שזה עובד לשני הצדדים, שהתוכן שלי הוא לא מהודק ולא מהונדס ולא מיופייף, וכן רואים את הכל בזמן אמת. יש משהו שאת שומרת פרטי שלך, שהקהילה שלך לא מיודעת עלייך? לאורך כל תקופת, הייתי בתהליך להיות אימא פונדקאית, במשך שנה וחצי, ולא יכולתי לשתף את זה, וזה היה לי מאוד קשה לא לשתף את זה, כי זה היה תהליך מאוד קשה ומאוד כואב, ואחד מהדברים שאני מתחזקת מהם, זה שיתופים ברשת. אוקיי, זה משהו שכאילו, זה תהליך, מה שנקרא, דו-כיווני. נכון. תהליך פסיכולוגי אפילו דו-כיווני. חד משמעית. אוקיי. זה, על מיניות אני פחות מדברת, שדרך אגב, אני חושבת שאני צריכה לדבר על זה, אבל אני לא מצליחה, זה מביך אותי, אבל אני בטוחה שלעוקבות שלי יש הרבה מה להתערם מזה. נראה לי ששני הדברים האלה. אוקיי, בסדר. לא, זה מאוד מעניין, כי את יודעת, כאילו, באמת יש גישות שונות לנושא הזה. אני שומרת מאוד על הפרטיות, גם של הילדים שלי, וגם של הזוגיות שלי, כי פשוט אני מרגישה שזה עושה לי הרבה יותר טוב, בתור האדם הפרטי שאני. וגם, לא כולם צריכים להיות אותו דבר, בסופו של דבר. את יודעת, אנחנו כולם, הרי הרבה אנשים נהנים מהרבה סוגים שונים של תוכן, וכשאת אומרת על היוצרת תוכן הזאת, מה, היא מסתובבת עם רינג? מה, זה פתוח 24/7? אני חושבת שברגע שאנחנו כיוצרות תוכן גם מבינות שכל אחת יש לה את הסיפור שלה ואת האופן שבו היא מספרת, ברגע שנצליח מטאפורית לשים כמו שלסוסים יש בצידי העיניים את ה... את יודעת, לא מכסים, איך קוראים לזה? כן, כן, כיסויים. כיסויים בדיוק. אני חושבת שהיצירה יש בה הרבה יותר חדווה. כשאת לא מרגישה שאת מתחרה עם מישהו אחר, בטח לא על תשומת לב או על אופן התוכן. זה חלק מהמיוטים שאני עושה. בדיוק, מה שבאתי להגיד גם על עצמי. שאומר, ברגע ששמתי לב את יודעת, זה גירד לי בגוף, אז פשוט אמרתי, נועה, למה? כאילו, למה? פשוט
תורידי את זה. נכון. וזה משהו שעשה לי מאוד מאוד טוב, גם ליצירה הפרטית שלי, וגם לזה. אבל אני אגיד לך מה, התחלת את הפודקאסט של, נו, אני לא אבוא אלייך וקנה משהו שקשור לאימהות, או אני אסמוך עלייך. אני חושבת שבאופן אישי, א', נכון, נכון לכרגע, אני לא מוכרת שום דבר שקשור לזה, אבל אני חושבת שעבדתי מאוד קשה בשנים האחרונות, כדי לגרום לקהל שלי ולקהילה שלי, לסמוך עליי בעיניים עצומות, וזה באמת מה שקורה, וזה מוכיח את עצמו פעם אחרי פעם, בכל דבר. בטח את יודעת, כי לרוב, רוב התוכן שלי הוא אורגני, הוא לא ממומן, ואני חושבת שביום שאני אחליט כן לפנות לתחום הזה, מה זה לפנות לתחום הזה? לגעת בו באופן כזה או אחר? אני חושבת שאת יודעת, האמינות תבוא קודם. האמינות תבוא קודם, בטוח, וגם, את יודעת, אני חווה גם כצרכנית של התוכן. וגם אני חייבת להגיד לך שברגע שכן פרסמתי על הנושא הזה של ההיריון, וסיכמתי את כל אנשי המקצוע שליוו אותי בהיריון שלי, וחלקתי, בין אם זו הדולה, דרך הוואטסוד, כאלה, ברור. זה באהבה ענקית, כן? כן. האנשים האלה עם יומן סגור לחצי שנה, שנה קדימה. אני לא מדברת על האמינות שלך, אני מדברת שאת לא תהיה הכתובת שלי, כשאני רוצה עכשיו הצע על הורות, אז אני יודעת שאני לא אמצא את זה אצלך, כי את לא בוחרת לשתף את זה. מה תבוא אליי? כשמה את רוצה? בגדול, את אצלי נתפסת כפודית, אולי גם תיירות, לייפסטייל בעיקר, אוכל, בסדר? אני תופסת אותך, וזה אני לא אומרת לטובת הפודקאסט, זה כסופר אמינה, כי זה באמת משהו שעבדת עליו מאוד מאוד קשה. התוכן שלך, אבל הוא גם, הוא מאוד מאוד מעודק, שזה נגיד מאוד מאוד שונה מהתוכן שלי, ואני גם תוהה, אם זה שהוא מעודק, לא מחסיר ממני משהו. מה זאת אומרת? מה חסר לך ממני? אני רוצה להגיד אותנטיות, אבל זה לא שאת לא נתפסת אותנטית, אבל כאילו משהו פחות מפולטר. מבינה? בסדר, אבל תראי, זה, זה, כמו... זה לא גורם לי לא לאהוב את התוכן שלך. זה בסדר גמור. אבל זה, כאילו, לפעמים חסר לי, היה לי שיחה הזאת עם מיכל אוליברו. כן. אחד מהפרקים הכי מואזנים בפודקאסט, שהיא בעצם מדריכת הורים. נכון. שאני מקבלת ממנה המון, והרבה מאוד נשים אמרו, נורא קשה לי לצרוך תוכן על הורות, ממישהי שהכל אצלה נראה נורא נורא מושלם. אני יכולה להבין את זה. מבינה? את המשפט הזה אני... על זה אני מדברת. כן. כי גם אצלך הכל נראה מושלם. אני מתה על זה שאת לפעמים מעלה סטוריז בלי איפור, ורואים את האדמומיות הזאת. רוב הזמן אני מעלה סטוריז בלי איפור. נכון. רוב הזמן. אבל כשאת מעלה משהו לריל, את מוקפדת ו... לא תמיד, לא תמיד. שימי לב טוב, הרילים האחרונים הם ממש גם בהיריון. אני מתה על זה. עכשיו, את יודעת, מבחינתי אני כבר שנים מצטלמת בלי איפור לסטוריז שלי. אני לא מתאפרת בבית, אני מתאפרת כשאני לצילומים, אני מתאפרת כשאני יוצאת בטלוויזיה, כזה. כן. אבל אני חייבת לומר, התוכן שאת צורכת ממני, שהוא תוכן שקשור לאוכל, ולמתנות, ולחול, נכון. ולמסעדות, וטיולים, וגם סתם תוכן מעורר מחשבה, כמו הרצף סטוריז לך כל בוקר. בדיוק, והאירוח. אין סיבה שזה לא יהיה מוקפד. אני ככה חיה את חיי, זה התוכן שאני אוהבת ליצור ולצרוך. אני מגיעה עם המון, את יודעת, המון כלים, בשק כלים שלי, ואני מאוד אוהבת לייצר תוכן כזה. אז מבחינתי, ברגע שאני, את יודעת, אפילו יש חולה מעל הוו, זו אני. אין דרך אחרת, זאת אני. כאילו, גם בחיים האמיתיים, ובגלל שאת לא מקבלת הצצה פרטית לחיים שלי, לא, זה לא פוגע באמינות, אבל זה... זה לא קשור לאמינות, זה גם, את נהנית מהתוכן? אני מאוד נהנית מהתוכן שלך. את מקבלת ממנו הרבה, את מקבלת ממנו ערך? המון. זה מה שחשוב. זה מה שחשוב. כמות הפוסטים שלך עם שמירות אצלי, כאילו. אז אני אומרת, בסופו של דבר, בשורה התחתונה, זה מה שחשוב. את יוצאת מרצף סטוריז אצלי, או מריל אצלי, כשלמדת משהו חדש. תמיד אני מקבלת ערך. בדיוק, כשיש לך ערך, שאת מרגישה שאפילו עשיתי לך קצת טוב בחיים, כי, את יודעת, כן, מגזין. בדיוק. מגזין נושא טוב. אז זה בסדר גמור. מגזין זה לא ולוג. בדיוק. וזה בדיוק הסיפור. אז אפשר לצרוך גם את זה וגם את זה. עכשיו, כשאת תשתפי את תאילנד, כן. את תשתפי על השבוע הראשון שהיה בוודאי. גיהנום? בוודאי. לא הוא ערך... לא היה גיהנום. לא, שהיה קשה. בוודאי. שזה, דרך אגב, זה משהו שאנחנו גם מטיילים הרבה, ואני תמיד אומרת, לא יודעת אם השבוע הראשון, אבל היומיים הראשונים בטיול, הם תמיד כאילו, מה חשבתי לעצמי? ברור. ואז הכל מסתדר, דרך אגב, גם בלי ילדים. בטח, גם את יודעת, כשאת מטיילת לאורך זמן, זה לא יכול להיות מושלם. נכון. אף פעם, זה לא נכון. תמיד, אף פעם. אז איזה ערך אני אקבל מזה שתספרי שהיה לך קשה בהתחלה? ואיך תספרי את זה? אז קודם כל תחכי ותראי, זה דבר אחד. בוא נעשה טיזר, בוא נעשה טיזר. אבל אני חושבת שתראי,
דיברת קודם על שחשוב לך מאוד להעלות דברים בזמן שאת חווה אותם, כי אחר כך את מרגישה שאין כל כך נשמה בתוכן, אז דיברנו על זה מאחורי הקלעים קצת. נכון. ואני דווקא חושבת, ואני חסידה מאוד גדולה, גם בהרצאות שלי, אני תמיד אומרת לאנשים שמחפשים ורוצים להיות יוצרי תוכן, או להפוך את העסק, שירות או המותג שלהם, למשהו שמספר סיפור ברשתות, על החשיבות של לתפוס מרחק מהסיטואציה. וזה למה. אני אמנם, את יודעת, התחלתי דרכי בחדרי העריכה של וואלה לפני הרבה מאוד שנים, וראיתי עורכים בחדר העריכה, וגם בדובר צהל. תמיד שאני מקבלת מסר, יש לי דמעות בעיניים. ואת אומרת עכשיו, הסיפורי לידה שלי, שאני מעלה, הם תמיד חודש וחצי אחרי הלידה. למה? מתוך כבוד ליולדת. לא בגללי. בסדר גמור. וגם התוכן הכי נצרח אצלי. למה? מה קורה חודש? התובנות. יפה, תודה. יש שם תובנות שלא נמצאות ברגע האמת. מבחינתי, אז אני לוקחת שנייה את מה שאמרת כרגע, שזה מה שנקרא, שאלת אותי למה את עושה את זה, ואני בעצמך למה אני עושה את זה, כי גם אם אני הולכת עכשיו להשקה הכי טיפשית שיש, בסדר? ואין השקה טיפשית. נגיד השקה, שאני אומרת, זה נגיד התוכן הכי נמוך, בסדר? ממש... אז אני אומרת, גם אם אני עכשיו, במרחק של שעתיים, שלוש מהסיטואציה, נזכרת בדרך הביתה, באיזשהו רפרנס, כי ראיתי מישהי שעומד בפינה עם איזה סמלה מסרט דיסני שהזכיר לי. ואני מעלה את זה ביחד, זה מעלה חיוך אצלך כשאת רואה את זה. יותר מסתם סטורי זה, אני בהשקן. ולכן, כשאנשים היום גם סבעים מתוכן כזה, מבינה של על הדרך. וברגע שאני מספרת את זה בתור סיפור, ומזורקת לך רפרנס לאיזה סרטון טיק טוק שראיתי, שהזכיר לי איך נכון לי להתנהג בסיטואציה. או ראיתי איזשהו צבע שראיתי עכשיו שהוא הצבע השנה של פנטון, והנה תראו עוד שלושה פרינטים מגניבים בצבע הזה. אבל מה עם הדברים שאת שוכחת? אני לא שוכחת, אני תמיד כותבת בנוטס, וגם להפך. תוך כדי, בזמן אמת? בזמן אמת, קודם כל יותר מהכל, בזמן אמת אני חווה משהו, ואני נהנית להסתכל בעיניים. כי אין דבר יותר נורא, אני הייתי גם בהשקה לא מזמן, עם המון המון יוצרי תוכן, אין אחד שניהל שיחה שערכה יותר משתי דקות. כולם היו עם הטלפון, והם לא באמת הסתכלו עלייך בעיניים. ואני אומרת, בונה, זה סקיל כל כך חשוב שאיבדנו לאורך השנים, שזה נורא עצוב. נורא עצוב, וגם, את יודעת, הרבה מאוד הורים, ומסתכלים, החל מארבע אחר הצהריים. תראי אותנו, יש פה כבר 40 דקות בלי להסתכל בטלפון. אני אין לי התראות. גם לי אין התראות, לא, אבל אבל יותר מזה, אנחנו שכחנו איך אחר הצהריים בשעה 4 להסתכל על הילדים שלנו בעיניים, ולא לסיים מייל, לשלוח הודעה. זה נורא, זה סקיל שצריך להחזיר לנו. ואני אומרת, כשאני חווה אירוע, אוקיי? ואני נמצאת בו על מלא, כמו תאילנד עם הילדים שלי, מה שנקרא זה טיול של פעם בחיים, בגילאים האלה, מה שנקרא. איזה כיף היה להסתכל עליהם בעיניים, איזה כיף היה לחוות את הסיטואציה, בלי רצון לחזור נקרא לזה, למיטת השיזוף על החוף, ומיד לעלות את הסטורי, להפך. כמה תובנות יש לי מהטיול הזה. דברים שבזמן אמת, לקח לי גם זמן לעכל ולאבד, כדי להגיד שהשבוע הראשון היה קשה, ולהבין למה הוא היה קשה, ואיך אני יכולה לתת לצופים של הסרטון הזה אחר כך, ולהסביר מה היה קשה, ולא איך הם יכולים להיפטר מזה, אלא ששימו לב, וכמה חשוב נגיד סתם, ביומיים הראשונים, אפרופו ג'טלג ושנץ, ואיך לקחנו בסופו של דבר דירת Airbnb. בשנייה שהבנו שהיא לא מתאימה לנו, כי כך וכך, מה עשינו, איך נסענו, כל מיני דברים קטנים, שבזמן אמת את צורדת, כשאת בטיול. את רגע, אני עושה ככה, עברנו לשם, אבל כשאת במרחק מהסיטואציה... אבל זה לגבי התובנות. יש את הדברים הקטנים שקורים תוך כדי, שהם בחיים לא ייכנסו לסטורי. זאת אומרת, אם אני לוקחת רגע את הסיפורי לידות שלי, אז הסיפורי לידות, אני כן מצליחה להסתכל על הסיפור מרחוק, ואני מספרת אותו, אני מספרת אותו גם מההתחלה, מתחילת ההיריון שלה, אבל פתאום יש כל מיני דברים קטנים כאלה, כמו, לא יודעת מה היה, סתם, העליתי לא מזמן סיפור, ושכחתי, כי זה היה חודש אחרי, שהיה איזה סיפור עם השיליה בסוף. והיולדת ראתה את זה, ואמרה, אבל איך לא סיפרת על השיליה? ואני כזה, שיט, כאילו, אני לוקחת, יש לי 4 לידות בחודש, ולפעמים חודש אחרי, הדברים הם מתערר, כאילו, נעלמים לי. תן לך טיפ, אוקיי? את כל הלידות, כל הדברים שאת מצלמת, את עם אייפון? אני עם אייפון. את מחלקת לתיקיות? לא, אבל אני יודעת בזה תאריך היה הלידה, בלידה, אם אמרת להסתכל בעיניים, אני לא עם הטלפון. בסדר גמור, אבל יש לך את הרגע שנייה, שהזוג שנייה לבד, ואת עם עצמך. כן. קחי נוטס, אוקיי, תפתחי נוטס, קודם כל אני בכלל ממליצה שכל יחידת תוכן פשוט תכניסי לתיקייה בתוך הספרייה שלך, אני גם עכשיו בתאילנד בתוך תיקייה, למה? כי זה יותר קל לי לברוח אליה. קחי את החמש דקות שהזוג עם עצמו בשקט, לכי הצידה, תכתבי את הנוטס, צלמי מסך ותכניסי את זה לתוך הספרייה. טיפ מושלם. זהו.
זהו, ואז שום דבר לא בורח לך, ואת מספרת סיפור שהוא 360 מעלות, אני כמה פעמים אמרתי כבר 360 בכמה דקות שאנחנו שבאחת. גם אני אמרתי את זה, אז הכל טוב. אבל אני אומרת, ברגע שאת יודעת לספר את הסיפור כולו, ושום דבר, שום פרט לא בורח לך, כתבת את זה, הכנסת את זה לתיקייה, כדי שגם את הנוט עוד חצי שנה לא תחפשי, כי הכל כבר סגור לך, הנה את יושבת וכותבת את הכל. חד משמעית. זה טיפ מדהים. ושום דבר לא בורח לך, ואת אומרת, אם אני לא מעלה בלייב, תקשיבי. אנשים, באמת, בתכלס של החיים, זה לא משנה באיזה שעה, אם העלית עכשיו סטורי מהבוקר באמצע הלילה, אף אחד לא לא, אף אחד לא מסתכל על זה. זה לא מעניין. לא, אני מדברת על לעלות כמו עכשיו, שאת עושה עם תאילנד, שלושה שבועות אחרי. נכון, כי אני באמת צריכה את הזמן, גם בואי, כמה זה מעניין לראות מישהו מבלה בתאילנד. אני הולכת לקחת שלושה שבועות יותר, ולצמצם אותם לפחות משבוע. למה? כי זה לא מעניין. זה לא מעניין את כולם. את הולכת להעלות את זה לאורך שבוע? תראי, יש פה, היינו פה שבועיים בקופנגן, 4 ימים בקוסמוי ועוד 4 ימים בבנקוק. יש לי המון מה לספר ברמת הערך שאני יכולה לתת לך. על אנשים שפגשתי, מקומות שהייתי, עזרה שאת יכולה לקבל, קבוצות וואטסאפ שאת יכולה להיכנס בהם אליהן כשאת נמצאת בתוך האי, זה דברים שהם מדהימים. אז לא יודעת אם שוב... מעניין אותי, מי שמאזינה לנו עכשיו, כן. שתכתוב לך או לי באינסטגרם, איך היא מעדיפה לצרוך את התוכן שלה? האם... בדיעבד? זאת אומרת, האם... לצרוך לא, את התוכן איך, או... לאיזה לייצר אותו? תוכן? לא, אלה שצורכות את התוכן. האם זה מפריע להם לצרוך תוכן שצולם בפועל לפני חודש? או שהן מעדיפות לקום איתי וללכת לישון איתי? אני כזה. חושבת שהמילה מפריע היא משהו שהוא רק אצליח מעדיף, ואצלי. מעדיף, לא, מעדיף. אבל זה בדיוק הקטע שכאילו, אני חושבת שאנחנו מייחסות המון המון חשיבות למישהי ש... מה אכפה לי מזה לפני חודש? לפחות זה אני, כן? אם אני דולה מזה משהו, אם אני דולה מזה... עכשיו שוב, יש בגלל זה הרבה סוגים של יוצרי תוכן. נכון, נכון. וזה ממש בסדר. יש מקום להכל. תראי, אם אני יודעת שעכשיו אני מתכננת טיסה לניו יורק בקיץ, ומישהי עכשיו מעלה לי את ניו יורק שלה, עם כל המקומות המגניבים, ההצגות הנהדרות, פינות הרחוב עם הדוכנים הכי נהדרים, למה שאני לא צריך כי ילתה את זה לפני חודש? אני מקבלת מזה משהו? נהדר. כן, אבל טיול, סבבה. למרות שגם אני מעלה תוך כדי, כל יום בערב אני איזה שעה יושבת מעלה את התוכן של כל היום, ואז גם עולה יותר תוכן. אבל לא, לא טיול, לא יודעת מה. כאילו, כמו שאמרת על ההשקה, יש כל מיני דברים ביום-יום שלנו, שאני מרגישה שאם אני מסתכלת עליהם שזה קצת משרת את מה שאת אומרת, שאם אני אסתכל עליהם בדיעבד, אני אגיד, אין לי מה להעלות את זה, כזה. לא ואז... אין לי מה להעלות את זה, אלא מה יש לי להגיד בדיוק. על זה, יותר ממה יש לי לתעד את זה. נכון. כי ברגע שאת, נגיד, זה משרת נגיד את הלכת להשקה עכשיו. זה לא מספיק חשוב, אז למה שאני אעלה את להפך, זה? להפך, נגיד את הולכת עכשיו להשקה, ובדרך הביתה באוטו, נתקעת בפקקים הנפלאים של מדינת ישראל, ותוך כדי שאת, בתקווה שאת לא מסתכלת בטלפון, תוך כדי, את חושבת על הדברים שעברת. יו, בוא נעזותי, זכירה לי שאני צריכה לעשות את זה. את שופעת, את בן אדם סופר אינטליגנטי. יש לך המון סיפורים. את מכירה הרבה מאוד אנשים, זה כמו לספר סיפור פשוט. אני רק צריכה לכתוב את הדברים. בסדר גמור, תקליטי. יש לי מוח שלך לשלושה ילדים. תקליטי. ולשלוח לעצמי. תפתחי לעצמך קבוצת וואטסאפ שלך, עם עצמך, בשם, לא יודעת מה, סטוריז או אינסטגרם, וכל רעיון שיש לך פשוט תקליטי, אפילו אל תבזבזי את הזמן על להקליד. אני מוציאה לך חשבונית אחר כך, בסדר? על ייעוץ. במקרה זה מוקלט. ובגלל שיש לך כל כך הרבה מה לספר, ובגלל שיש לך כל כך הרבה ניסיון במה שאת עושה, זה המון ערך לעוקבות שלך, שאני חושבת באופן אישי דרך המשקפיים שלי, שהם ישיגו הרבה מאוד דרך, מאשר בוקר טוב, לא ישנתי כל הלילה, בן שלי פלט עליי, לא. מה יש לי להגיד על זה? מבינה? אבל זו הדרך שאני חושבת שהיא נכונה. כל אחת שתעשה מה שטוב לה, שנהדר לה, מהם. אבל יש דרכים אחרות, שוב, אני רוצה, כמו שאני, אני מייצרת תוכן כמו שאני אוהבת לצרוך אותו. שזה בצורה מגזינית. ומגזין במובן הכי טוב שלו, כן? יש גם מדורים האפנים, כן? צריך לומר. לא תמיד הכל מוצלח. אבל כן, ואני נורא נהנית מזה. מהאסתטיקה, מההקפדה על הדברים, ממציאת הרפרנסים, שאני לוקחת סרטון מהטיק טוק, אני אפילו לא מורידה אותו עם הווטרמרק, עם החותמת של טיק טוק, אלא מוצאת אפליקציה נפרדת, כדי להוריד את זה. אני פשוט אצלם מסך. אני מתה על זה, אני מתה על זה. אני לא מבינה כמה שעות יש לך ביממה. בדיוק כמו שלך, וגם בדיוק כמו של ביונסה. הסטוריז בוקר שלך, כל בוקר, אני באמת כל בוקר צופה בזה, בשירותים, מתי היא עשתה את זה? אבל תשימי לב שאני לא מעלה כל יום. לי זה מרגיש כל יום. אבל זה לא. יש לי יום כן, יום לא. כן? לא שמה לב. הרבי טול שלך מרגיש לי כל יום שאת מעלה. אבל זה מדהים, אז רואה, זה טוב. כי זה אומר שאלף את נחשפת יותר, כי אני נותנת גאפ של 24 שעות לנקות את הפיד, ואז זה מחזיר יותר חשיפה, תמיד. ואז ביום מנוחה הזה יש לי הזדמנות ליצור, ואני עובדת עם גן 3 חודשים קדימה.
לי יש גאנט גם, חודשיים קדימה. בסדר גמור, כן. אבל המטרה שלי היא להפוך את הדבר הזה לביזנס, מבינה? ולא רק ל-piece of life, mm-hmm. וברגע שאני מסתכלת על זה כביזנס, ואני עובדת בזה ככה, את יודעת, אני משלבת את החיים הפרטיים שלי עם זה, אנשים מכירים אותי, אנשים יודעים מי אני, אז זה בכיף, וכן, אין ספק שאנשים אוהבים יותר את הלא מפולטר, ולדבר למצלמה. לא, אבל זה גם וגם, אני, זה באמת גם וגם, לא אני עובד. תמיד אומרת על העולם הזה של האינסטגרם, שזה לא פפסי וקולה, שאתה הולך למקרר בחנות, ואתה צריך לבחור או פפסי או קולה. יש מקום לכולם. נכון. יש גם אותך וגם אותי, ומה שחשוב לי שהעוקבות ייקחו, המאזינות ייקחו מהפרק הזה, זה גם זה את הכלים האלה ששמנו. את הכלים של ההסתכלות הביקורתית, בתוכן שהן צורכות. בכל תוכן, לא רק תוכן של הורות. לא, לא, ברור. כל תוכן. ולהבין מה היתרונות שזה מפולטר, כשזה לא מפולטר, לקחת את הבן אדם הזה שאת יכולה להתייעץ איתו, כמו שאני בשביל הזוגות שלי, לא יודעת מה, קבוצת, מה אתם חושבות על זה ועל זה ועל זה, ולא ללכת שווי אחרי מישהי בעיניים עצומות, או אחת, או כמה. ולזכור שיש אינטרסים. סתם, אני אתן לך דוגמה מהשבוע, יש לי חברת קוסמטיקה שאני עובדת איתה, שאני אף, אף, אף על המוצרים שלהם, ועוקבת מאוד ותיקה שלי, כתבה לי, על פיגמנטציה. ואמרתי לה, בהודעה פרטית, אמרתי לה מה שאני לא יכולה להגיד בסטורי, שבכנות אלה מוצרים מופלאים שעזרו לי בזה ובזה וזה וזה, ודווקא בפיגמנטציה אני לא מרגישה שהיה שם שינוי משמעותי. אז א', זה מערכת יחסים שיש לי מוקבת שלי, ולא משנה, כאילו, גם אם זה הייתה מישהי שאני לא מכירה, אבל בגלל מערכת יחסים היא הרגישה בנוח לשאול אותי, מעולה. ואני תמיד אגיד את האמת, אבל אני לא אגיד את זה בסטורי. בסדר גמור, כי משלמים לך על זה, אבל זה בסדר גמור. נכון, אז בגלל זה אני אומרת, אפשר גם לשאול, אנחנו כולנו, רובנו, נגישות, ויודעות, והאינטרס שלנו זה גם להיות כנות. ברור. אז אחרת אנחנו נקורות בעצמנו. בואי, בזכות הקהילה שלך, את מצליחה, בסופו של דבר. רק בזכותה. ואם אין כנות, אז אין אמון, בסופו של דבר, ואין מערכת יחסים, ולא תהיה קהילה. נכון. ואני באמת חושבת שבאמת בהקשר הזה, אני רק אתן עוד הערת סוגריים קטנה, אני חושבת שיש הרבה מאוד יוצרות תוכן, ויוצרי תוכן, שמסתירים את בשיתוף עם, או תוכן ממומן, או תוכן בחסות, כאילו איזשהו טעם לפגם, לחבר'ה, ללבוש את זה בגאווה, לשים את זה בפרונט של התוכן שלכם. משלמים לי על זה. לא, לא בקטע של משלמים לי על זה, תראו, אלא אני חושבת שדווקא הסתרה, יש בה משהו שהוא קצת חשוד בעיניי. כן, אבל זה כבר נושא לפרק אחר. בסדר, לא, אני עצמו, רק אומר, לא, כי... אפרופו להיות צרכנים חכמים של התוכן. אבל ברגע שאתה רואה, הרבה פעמים, ברגע שאנשים רואים בשיתוף, אלא אם זה מישהי שבאמת הם סמכות עליה, ועוקבות אחריה כבר שנים, ונהנו מההמלצות שלה בעבר, הם תגידו, שילמו לה להגיד את זה, זה לא אמיתי. זה נורא תלוי, מי יוצר את התוכן, נכון. וכמה תוכן אורגני היא גם מייצרת מלבד התוכן הממומן. נכון, מה שזה לוח מודעות, אז בואו נשים נכון. על זה סימן שאלה. וגם צריך לדעת איך למכור בעיניי. כן, אבל שוב, יש, ולזכור גם שלא כל דבר שטוב לי יהיה טוב לך. זה בדיוק מה שדיברנו על הדרך. וזה לא בהכרח אומר שאני משקרת לך. אוקיי? גם זה נכון. זה גם. הביקורת. זה לא רק זה, זה להיות צרכנית חכמה של התוכן. זאת אומרת, זה אחלה שאת עוקבת אחריי, את צריכה לבדוק האם את באמת צריכה לקנות את זה. נכון. האם את באמת צריכה את המוצר הזה, שאת לא צריכה את המוצר הזה. את חייבת, כדי... חייך לא. השתנו, אם לא תצריכי את הבוסם לא, הזה. לא, להיות צרכנים חכמים בכל דבר שאנחנו עושים. נכון. ובגלל שאנחנו רוב הזמן עם זה, פה בשירותים בבוקר, אנחנו, ראיתי טיק טוק נורא נורא מצחיק, שזה מאוד הזדהיתי עם זה, של מישהי שפותחת את הדלת לשליח מאמזון עם המון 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 חבילות, והיא כותבת, באנגלית, זו תוצאה של לילה קשה עם התינוק. אני כל כך מזדהה עם זה, באמת. אבל את אומרת, האם אני צריכה את כל הדברים שהזמנתי עכשיו מעלי אקספרס? ממש לא, אני לא צריכה ברווז מתקפל לאמבטיה עכשיו, לא, אבל הייתי מאוד עייפה ורציתי איזשהו נחמה בלילה. מה קרה? ברווז בשלושה שקלים, אתם לא תקנו אותו? אמרה מלכת הגאדג'טים למטבח. כאילו, יש הרבה דברים שאני רואה אצל נועה, ואני כזה, זה נראה מאוד מפתה, אני בחיים לא אשתמש בזה, אין שום סיכוי שאני אשתמש בדבר הזה. וזה רק הופך אותך לצרכנית חכמה יותר. הדבר היחיד ששמחתי לקנות ברשת היה בגד ים. כן? כן, אחלה הנחה. והייתה זה? ישב טוב? כן. קשה לקנות בגד ים ברשת. לא, זה אחרי הלידה בכלל, אחד טוב, מחטב, משהו טוב. יפה, בקרוב אצל נועה רוזין, המלצות לבגדי ים מחשבים אחרי הלידה. לא, לא, פחות, פחות. לא תחום, לא תחום. אולי, לכי תדעי. לא, בעירום זה בטוח לא. כן, לא, גם לא בבגד ים? לא, לא. דווקא כן, למה לא? דווקא עכשיו, עכשיו בדיוק שאני מייצרת במדריך פעלון, בטח, כן. אין מה להתבייש, זה גם חלק מהבודי פוזיטיב. אני כל הזמן מעלה את זה, ואז שלחתי לבעלי, בעלי אין לו
אין לו אינסטגרם. אין לו אינסטגרם, אין לו סושיאל. עד שזה לא הכניס כסף לחשבון בנק שלנו, הוא לא הבין מה אני עושה שם בטלפון. ואז שלחתי לו שהתלבטתי בין שני בגדי ים, אז הוא אמר לי איזה, והוא אומר לי, אני מקווה שאת לא מעלה את זה לאינטרנט. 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 אני מקווה שאת לא מעלה את זה למרשתת. מי מספר לו שקודם כל העליתי את זה לסטורי, ואחר כך שלחתי את זה לו. גדול. כן, בסדר, זהו, אבל זאת אני, והתמונות האלה עושות טוב להרבה מאוד אנשים, אז, ולי אין בעיה עם הגוף שלי, וכל מה שנוסף לו מאז הילדים. מדהים, אני איתך בקטע הזה, ואפרופו לבחור את התוכן שאנחנו רוצים לצרוך, זה דווקא לעקוב אחרי נשים שבאמת נראות ככה, וזה, כול אנשים אמיתיות. פשוט יש כאלה שיש להם גנים טובים יותר. כן, או פייסטון. גם נכון, וזה אי אפשר כבר לדעת מי משתמשת ומי לא, אני לא יודעת. אם שרה נתניהו בעצמה מרתשת את הפרצוף שלה, מתוך תחושה שאף אחד לא יודע באמת איך היא נראית, אז מה יגידו, בלוגריות הקיר? היו שם הרבה מאוד דברים לא בסדר בתמונה, אבל אנחנו לא... לא נכנס לזה עכשיו. לא בזה. לא. נועלה, תודה שבאת. בכיף, שמחתי לבוא. אני באמת מוציאה לחשבונית אחרי הפרק הזה, אני מרגישה שגם המאזינות שלנו הרוויחו מזה, וגם אני, כי באמת העניין הזה של יצירת תוכן, ושילוב שלו גם עם החיים שלנו, עם להסתכל לילדים שלנו בעיניים, על מינון הזמן שלנו בטלפון, על לעשות את זה נכון, זה באמת הרבה מאוד דילמות שמלוות אותי, כמה 7 שנים שאני ברשת, אז... ובכל יום, תשמעי, זה עולם בהפרעה, אנחנו כל יום העולם הזה משתנה לנו. נכון. אז אנחנו בטח ננהל את השיחה הזאת בנוסף עוד 2 ועוד 5, ונושאים יהיו אחרים. אז תכניסי ליומן, כי זה בערך צריך לקבוע איתך שנה קדימה. אם אנחנו רוצים את זה בעוד שנה, סגור, פותחת עכשיו. מאזינות יקרות, אם אהבתם את הפרק הזה, אנחנו מזמינות אתכם לשתף אותו. בסטורי, בקבוצות וואטסאפ של אמהות, אחרות, תכתבו לנו מה לקחתם מהפרק הזה. תודה רבה לצוות ההפקה של הפודקאסט, שתמך בנו בפרצופים תומכים בכל פעם שאמרנו משהו חכם. ופרצוף משועמם בכל פעם שצריכה להעביר נושא, ונתראה בפרק הבא של אמא כמוך. עוד יותר, יוצרי התוכן של ישראל. הוקלט באולפני אודיו, המשווקת את ספוטיפיי בישראל. אודיו.